שלום לכולם. אני שמח מאוד להיות פה עם אנשים יזמים וחושבים. אני חושב שאנחנו שמענו עכשיו רגולטורים, שמענו בנקאים, אבל בסופו של דבר מי שעושה את החדשנות זה גם אורי וגם דיוויד, דודי, ואתם רק מאפשרים להם כי יש לכם כיסים נורא עמוקים. או לפחות כיסים די עמוקים. כל אחד מכם נמצא בשלב אחר של חייו, ואנחנו ננסה יחד איתכם לתת לאנשים תחושה של איך זה נראה מהלמטה, איך התחושה של החדשנות, ואיך יראה העולם הדיגיטלי העתידי הפיננסי מהעיניים שלכם. אורנית, ladies first, אני אשמח מאוד לשמוע, דבר ראשון, שתי מילים, סיטי, מה עושה פה, מה אתם עושים, ואיך את רואה, דרך החדשנויות שאת רואה, את הבנק, איך הבנק ייראה עוד 10 שנים, לא רק סיטי, אלא בכלל בנק, 10-5 שנים, איך הוא ייראה, אם הוא באמת ישתנה, או שאנחנו עדיין את הדבר, מה שהיה הוא שיהיה. אוקיי, אז קודם כל שלום, סיטי פעילה בישראל כבר כ-20 שנה, כבנק, וכבר 7 שנים יש לנו פה מרכז פיתוח, שאנחנו עובדים עם מהנדסים ישראלים לייצר חדשנות עבור הבנק, ו4 שנים אנחנו כבר פועלים פה עם הסטארט-אפים, כאשר במקור אנחנו הקמנו את האקסלרטור הראשון לתחום הפינטק בשביל לקדם חדשנות במקור לגמרי אלטרואיסטי, רק להקים תעשיית פינטק מעניינת ומאתגרת ושאפשר לעשות את הדברים. אתה מאוד עזרת לי, כי נכון, אנחנו היום אנחנו מייצגים את סיטי ונצ'רס פה בישראל וזה תפקידי, אבל אתה הבאת פה שתי חברות שעובדות עם סיטי, אז זה לא רק כסף, אנחנו גם נותנים להם כמובן במה ופלטפורמה, הם עוזרים לנו להיות חדשנים ואנחנו עוזרים להם לגדול ולצמוח ולהצליח. לשאלתך על איך הבנקים יראו בעוד 10 שנים, אז כמו שהיום לא, אבל אני לא חושבת שאנחנו הולכים לראות שינוי כל כך מהותי כמו שאתה חושב. אני חושבת שבנקים שלא יודעים לשים את הצרכן במרכז ולא יודעים להכניס טכנולוגיות לתוך הארגון, יהיה להם יותר קשה. זה ברור שהעולם הולך לכיוון הזה, ואנחנו עובדים על זה במרץ, אני מקווה שמספיק טוב ומספיק מהר. אני חושבת שבעולם הצרכני אנחנו נראה הקצנה, החמרה של מה שאנחנו רואים כבר עכשיו. כלומר, הרבה מאוד אפליקציות שנותנות פתרונות מעניינים ונוחים לצרכן, עם הבנק מאחורי הקלעים שנותן את כל היכולות ואת הרוחב של הפתרונות שנחוצים לצרכן. בצד העסקי אני חושבת שזה יהיה עוד הרבה פחות קיצוני ממה שאתה רואה, בגלל ששם זה פחות עניין של אפליקציה פה, אפליקציה שם, זה יותר עניין של יכולות מהותיות שהבנקים מציעים. תודה. אורי, כנציג של הסטארט-אפ הינוקה בחבורה והחדש, לאף נשמח לשמוע מה אתם עושים, וגם אולי אתם, אולי אצלך אתה חושב אחרת על מה שיקרה לעולם הבנקאות, אולי אתה מרגיש קצת שכן יהיו שינויים יותר משמעותיים מאשר לא יהיו שינויים. אנחנו תחושתנו מאמינים שעדיין לא היה את הדיסרפשן הגדול בעולם הזה, עוד לא היה את הזעזוע הגדול, שאיפה אתם כאילו מפחדים לעשות את זה. אז הסטארט-אפ באמת קם עם איזושהי, קם פחות או יותר בשנים שבהם קמו הטלפונים החכמים. והזיהוי שלנו היה שהטלפונים חכמים והשיחות קצת פחות. זאת אומרת, עושים עם טלפון חכם או שיחה או חכם, וניסינו לחבר את הדברים ביחד. זאת אומרת, להזריק את הדיגיטל לתוך תהליך השיחה, וזה באמת מה שאנחנו עושים עם סיטי ועם לאומי ועם ישראכרט, עם ונגרד ופידליטי ואחרים. לוקחים ומוסיפים לתוך תהליך השיחה, בשלב האוטומטי שלו את המסך דולק ומאפשר לנווט ולקחת שירותים עצמיים, ואז בתוך השיחה עם הנציג, מה שאנחנו קוראים בנק וירטואלי, אבל לשיטתנו הדבר הזה זה בנקאי בטלפון, בערוצים ישירים, וגם דיגיטל שעובד באותו עיתוי כדי לעשות את השיחה יותר אינגייג'ינג, יותר קרובה ויותר נוחה. להרבב בין הדיגיטל לבין שיחות הטלפון, זו המטרה. ואני מסתכל על לאן הבנקים הולכים דווקא מאזור שירות הלקוחות, שזה התחום שלנו. מה שאנחנו רואים שבוע שעבר, לדוגמה ב-USAA, בסן אנטוניו ובפידליטי בבוסטון, זה מוקדי שירות אדירים קודם כל, פידליטי עם 18,000 נציגי שירות ו-USAA עם 25,000, זה מספרים מדומיינים, ערים שלמות קטנות של אנשים שהם כולם נציגים כמעט מבחינת המספרים, והמספרים האלה גדלים. עכשיו, הגדילה הזאת מתחברת למה שאורנית הזכירה כאיזושהי
הפיכה של בנקאות לקומודיטי במידה מסוימת, כשבנק רוצה לבלוט, הוא צריך לתת את הערך המוסף שלו, שזה המקום שבו החוכמה מצטרפת לתאריך. נשמע שמוסיפים עוד נציגי שירות, ונציגי שירות זה נשמע שאנחנו חוזרים אחורה, במקום להקטין את מספר נציגי השירות. במקום שבו... הכל יהיה דיגיטלי, ואתה יודע, טכנולוגי לחלוטין, אנחנו פתאום עושים נציגי שירות עוד, ובקשו גם להגיע לחתום בבנק. אז השאלה זה אם הכל יהיה רק דיגיטלי או הכל יהיה גם דיגיטלי, ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו הולכים לעתיד שיהיה הכל מהכל. במקום שבו, כאמור, הבנקים יכולים אולי עוד כמה שנים להפוך להיות כמו שבחברות הטלקו, סוג של MVNO, זאת אומרת ללכת אחורה ולהיות כמו שפלאפון יודעת להיות אנטנה, הבנק ידע להיות כספת, אז במין עולם כזה יכול להיות שהשירות או המקום שבו שוב החוכמה צריכה לצוף ולצאת החוצה ללקוחות, והלקוחות גם עוסקים לפעמים בתהליכים שהם רגישים או תהליכים שהם מורכבים, במקום שבו הבנק צריך להיות, שוב, לדלג מעל הקומודיטי ולהיות מישהו שמערכת היחסים שלו עם הלקוחות שלו היא יותר קרובה, שם הכלים ששוב, שמערבבים את הדיגיטל לתוך השירות האמיתי, הם כלים חשובים. דודי, אתם קצת סטארט-אפ יותר ותיק, אתה כבר מנוסה, כבר מכרת החברה, את Actimize לנייס. קצת מהתחושות שלכם, אתם עובדים, כמו שהבנתי, כמה וכמה מהבנקים המובילים, יש, אתה חש כיוון אחר, שינוי אחר, אולי צרכנים שרוצים משהו אחר ועדיין לא מקבלים, משהו אחר שהולך לקרות בטווח שאתם רואים? אני חושב שדורל אמר שהיו פה שבוע שעבר Ant Financial והם לא בדיוק בנק, אבל הם כבר מאוד גדולים. אני חושב שהנקודה הזאת היא נקודה משמעותית, כי אני חושב שהצרכן בסופו של דבר יצרוך את השירותים שלו מפרוביידר דיגיטלי. זה האמונה שלנו. ואני חושב שחלק מהרגולציות שגם הזכירו אותם קודמיי, של שיתוף מידע, שזה דבר שכרגע קורה באירופה, הרגולטור בארצות הברית מסתכל על זה, ולישראל זה הגיע, כי אנחנו תמיד מחכים מה שקורה בעולם, זה פותח את השוק לגמרי בצורה הרבה יותר רדיקלית ממה שאנשים מבינים. זה אומר שהצרכן בעצם משתמש בטלפון, כמו שאתה משתמש בטלפון כדי לדבר, מחבר את החשבונות הבנק שלו, את כל הצרכים הפיננסיים שלו מתחת, ואז הטלפון עושה את הפעולות עבורו. זאת אומרת, משלם, זאת אומרת, מזיז כסף, זאת אומרת, בוחר באיזה כרטיס לשלם, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, זה נשמע דמיוני, כי הנחת העבודה היא היום שאנשים לא סומכים על מחשבים שיעשו דברים בשבילהם, אבל גוגל עכשיו מנסה לעשות את זה במכוניות. אנחנו לפני בחודשיים השקנו בקנדה, אחד הבנקים הגדולים בקנדה השיק חשבון חיסכון אוטומטי שמזיז כסף לבד, בעצם ללא אישור לקוח במערכות שלנו, והייתה בהתחלה שאלה מאוד משמעותית. אנשים יסמכו על זה, הדבר הזה באמת יעבוד, כי עד עכשיו עשו את זה רק בסיליקון ואלי ורק עבור צרכנים מאוד מאוד מיוחדים, מתוחכמים. אז אני יכול להגיד לכם שאחרי חודשיים שאנחנו מסתכלים על השירות בקנדה, שזה מקום נורמטיבי לחלוטין ולא סיליקון ואלי, צרכנים רגילים לחלוטין סומכים על מערכת דיגיטלית שתזיז כסף. וזה אומר שבסופו של דבר זה יכול להגיע לכל המכלול הפיננסי ובעצם לטפל בכל חיי הצרכן. מתי אתה חושב שנראה את הבנק, את המערכת הבנקאית הזאת שתיארת? מתי אתה רואה בנק כזה ממש, בנק רציני, גדול, מוביל, עובר להיות כזה? אני יכול להגיד לך שעכשיו באירופה, בגלל הרגולציה של ה-PSD2, כל הבנקים כרגע באטרף לשים תשתיות כאלה. הם כולם עכשיו מתחברים לתשתית הזאת כי הם מבינים שמי שישלוט באינטרפייס בעצם יוכל לעשות את כל הפעולות האלה והוא ייקח את המרג'ינג מאחרים. ולכן אני חושב שבתוך שנתיים אתה תראה מלחמה שבו הבנקים מתחילים להסתדר באירופה בגלל הרגולציה בצורה אחרת. הראשון, השני והשירותים הנלווים מתחת, שיכול להיות שיש בנק היום מאוד מאוד גדול ובסופו של דבר הוא בסך הכל יספק חשבון בנק, שהוא קומודיטי. יוני. כנציג של קרן הון סיכון שמנהלת כמה מיליארדי דולרים טובים והשקעתם קצת בפינטק, אפילו קצת הרבה, אתה רואה את הדיסרפשן הבא אצלכם, אתה מישהו שבאמת ישנה ולא רק, תדע, יספק עוד איזה שירות נחמד או עוד איזה אפליקציה איכותית? אז כן, אני בניגוד לחלק מהקודמים פה חושב אני שואל את עצמי ככה, לפני 25 שנה, האם היינו מדמיינים שהריטיילר הכי גדול בעולם יהיה מישהו שלא הכרנו, אוקיי? שקוראים לו אמזון, אוקיי? דיברו עליו קודם. האם בעוד 10 שנים חברת הרכב הכי גדולה בעולם תהיה חברה שלא הייתה חברת רכב לפני? אני חושב שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, האם בעוד 25 שנה הבנק הכי גדול בעולם, נקרא לזה בנק, המוסד הפיננסי הגדול בעולם, יהיה מוסד שכנראה אין לו נציגים פה בקהל. אני חושב שיש סיכוי סביר, אוקיי? אני חושב ליזמים בו, שהאנשים שאני בסוף
משתדל לא להפריע להם, נכון דודי? אז אבל היום לבנקים יש מעט מאוד יתרונות, אוקיי, מול סטארט-אפים. בסוף כסף יש המון, אוקיי? ראו את כל ההשקעות המאוד גדולות שנכנסות. זאת אומרת, שיבוא משקיע וייתן לגוף, נקרא לזה בנק חדש, או למוסד פיננסי חדש, מיליארד דולר, אז היתרון של בנק מולו יהיה מאוד קטן, אוקיי? האמון של הדור הצעיר בבנקים, ובוא נזכר ב-2008, קטן, אוקיי? הערוצים הדיגיטליים מאפשרים להגיע ישירות ללקוח ולתת לו שירות ברמה הרבה יותר טובה ממה שיש היום, ומוצר בנקאי הוא מוצר שצורכים יחסית הרבה, גם אם לא הולכים לבנק, אתה צורך יחסית, זה מאוד שונה מביטוח, שאפשר לדבר על זה אחרי זה, כי תעשייה מאוד שונה, אז אני חושב שכן, אני חושב שיהיו שם מהפכות גדולות שמשלבות את כל הטכנולוגיות, אוקיי? שאנחנו מדברים עליהן, דיברנו שלא ניכנס לעומק על טכנולוגיות, אבל גם מה שאנשים קוראים AI, גם יכולות לעשות דברים כמו בלוקצ'יין שנותנים, נותנים תשתיות שמתישהו גם יהיו מהירות, אוקיי? מספיק ונוחות מספיק. אז כן, אני חושב ש-25 שנה מהיום אנחנו נראה את האמזון של עולם הבנקאות, והוא לא אחד מהבנקים הקיימים. אז רק לענות לה, אני לא טענתי שלא יהיה שינוי בהקשר של מה שקורה עכשיו. אמרתי, האפליקציות שיהיו, יהיו עוד אפליקציות ויהיו הרבה, והם ימשיכו להיות הפנים של מה שהצרכנים רוצים. ושוב, זה עולם של הצרכנים, ובעולם הזה אנחנו נראה ש... ואני חושבת שהרגולציה שרואים עכשיו באירופה היא אומרת בצורה מאוד מאוד גלויה. לכן אני לא חושבת שזו מהפכה של מה שיהיה בעוד 10 שנים, אני חושבת שזה כבר קרה. זה קרה וזה קורה עוד ועוד, ואנחנו ערוכים ומוכנים לזה, ואנחנו לא חושבים שאנחנו נהפוך רק לחשבון בנק טיפש, כי בסוף כל אחד מהשירותים והשירותים השונים האלה צריך גוף שהיא מסוגל לתמוך בזה ולגבות את זה ולתת את האמון עדיין שצריך מאחורי הדברים האלה. אבל כשגוף כמו אמזון צריך לטפל במטבעות במגוון מדינות, בעברות בינלאומיות של כסף וכן הלאה, זה לא משהו שהוא יכול לעשות בלי שיהיה לו מערכת בנקאית בינלאומית גלובלית שמסוגלת לטפל בדברים האלה. עד שהוא יבנה אחת כזאת, זה בסדר. אמזון היא גילתה, אמזון גילתה לנו שכל מה שבשלב הראשון היא לוקחת, אחרי זה היא פשוט עושה את זה בעצמה. זה נכון. דיברת על שני נושאים שמאוד מסקרנים אותי, ואני רוצה עוד פעם לחזור אליך, בעיקר בנושא הביטוח. אחד הנושאים, דיברה פה גם דורי צלינגר, ומאוד התלהבה מלמונייד, שלמונייד זה באמת חברה ישראלית שבאמת, שהיא גדלה מפה ומשנה באמת הביטוח בארצות הברית, אבל היא עדיין מאוד בסמול סקייל. היא עדיין לא תופסת מיליונים ותופס, ובאמת מנענת, אלא איך באמת, כי אני מבין שגם יש לך איזה אינשורטק בסטלס מאוד נחמדה, איך אתם, או איך יזעזעו את עולם הביטוח, אבל ברמה כזאת שיגרמו לו באמת להרגיש, תדע, אי נוחות, או יגרמו להם באמת לחשוב שזה, הטכנולוגיה זה משהו מעניין. אז ביטוח, כמו שאמרתי קודם, מאוד שונה מבנקים. זאת אומרת, בסוף אנחנו משתדלים לא לדבר עם הסוכן או עם חברת הביטוח שלנו, וחברת הביטוח גם רוצה שלא נדבר איתה. זאת אומרת, מוכרים לנו מוצר שמאוד מקווים שלא נשתמש בו, אוקיי? אז קודם כל, תעשייה מאוד שונה. אני חושב שיש בה כמה מקומות שסטארט-אפים עושים בו דיסרפשן, שלמונד היא דוגמה טובה בכל המצב של דיסטריביושן וחוויית משתמש, היא שונה לגמרי, גם בצד של כמה, לנו יש חברה אמריקאית שקראת לאדר, שעושה משהו דומה בתחום ביטוח חיים, שהוא הרבה יותר מורכב, אם תחשבו על הטופסולוגיה שאתם ממלאים היום בשביל לעשות ביטוח חיים, זה הרבה הרבה יותר מורכב מלעשות ביטוח על שכר של דירה או משהו כזה. סטארט-אפ אונלייני לחלוטין, ויש עוד כאלה, אוקיי? אז אני חושב שזה אזור אחד שיש בו דיסרפשן כבר היום במוצר הביטוח. יש צד שני של לעשות את החיתום, אוקיי? עכשיו, בחיתום יש כמה תחומים של לעשות בהם דיסרפשן. אחד, זה כל האיסוף מידע על לקוחות לעשות את זה קל. כשאתה בא לעשות ביטוח לחברה היום, זה אוסף שאלונים מאוד מאוד ארוך שאנשים צריכים למלות. כל התהליך הזה הולך להתקצר, יש סטארט-אפים שעובדים על זה, היכולות לעשות בעזרת כל העולם של משין לרנינג חיתום יותר טוב, אבל יש דברים יותר גדולים. אחד המזמן שאני מושקע בו אולם בעולם הסייבר ריסק, אוקיי? שבסופו של דבר, אם תחשבו על סייבר אינשורנס, תחום מאוד חדש, שהוא התחום שגדל הכי מהר, ובסוף בעולם שהוא דיגיטלי לגמרי יהפוך במגזר העסקי לאחד הסיכונים הגדולים, אוקיי? עכשיו, זה מאוד שונה, אם תחשבו על רוב בעיות החיתום בביטוח, לא משנה אם זה בבריאות, ברכבים וזה, בסוף עקומת הריסק משתנה מאוד לאט. זאת אומרת, אנשים, למרות ההתפתחות ברפואה ודברים כאלה,
כשהחתם של חברת הביטוח עושה אקטואריה, האקטואריה משתנה לאט. בסייבר זה מאוד שונה, אוקיי? פרופיל הסיכונים משתנה כל יום, הסיכונים מאוד קורלייטד, וצריך חיבור של טכנולוגיה בשביל לעמוד את זה. זאת אומרת, לא מספיק לקחת דאטה שגם אין הרבה, אוקיי? אז זה מגזר שאנחנו השקענו בו, אוקיי? אנחנו חושבים שיש בו יתרון עצום לסטארט-אפים מול חברות הביטוח, אוקיי? אוקיי. דודי, אתם עובדים, איך אתה רואה? כי אני מאמין שלכם אמורה להיות המון נגיעה גם לעולם הזה של ביטוח ולא רק לעולם הזה של... אז אני רוצה בעצם לגעת בזה, ואני עוד פעם, אני מתעלם מהקטע השירותי, כי אני חושב שהוא סופר קריטי, אבל בסופו של דבר הורדת עלות. אני רוצה עדיין לדבר על מי הצרכן סומך ומי אמור לנהל לו בסופו של דבר את החיים הפיננסיים. אז אם תשאל הרבה אנשים איפה הם מחזיקים כסף, אז יש להם כסף בבנק, אבל יש להם הרבה יותר נכסים או כסף, יש להם את הבית, אם הם לא מושקעים במשכנתה יותר מדי, וחוץ מזה יש להם retirement, והרבה מאוד מהחברות ביטוח האלה באזור של הלייף מנהלים לך בעצם את הכסף לפנסיה. ובסופו של דבר בעיניים שלנו, זה אחד הגופים היותר, עם יותר פוטנציאל לנהל את החיים הפיננסיים. היום, לפני הרבה מאוד שנים שעשו לי ביטוח חיים, נכנסתי להרצאה כזאת של סוכן הביטוח, נרדמתי על ההתחלה כי הייתי מאוד עייף, התעוררתי, החתימו אותי על כל מיני ביטוחי מנהלים וכל מיני שטיות כאלה, לא היה לי מושג מה זה עושה ולא ראיתי אותו יותר. דווקא בתחום הזה זה צריך להיות הפוך. חברת הביטוח, זאת שמנהלת אותך את החיים, צריכה להגיע לך ולהגיד לך, אנחנו נעזור לך לא רק כל איקס שנים, נעזור לך היום, נעזור לך בעוד חודש, אנחנו נקבע לך את התקציב, אנחנו נבין מתי אתה יכול להוציא הוצאות גדולות או קטנות ואיך תתמודד עם החיים הפיננסיים. סך הכל יש להם כוח אפילו יותר. זה נשמע פנטזיה, יותר מאשר... אבל עוד פעם, תחשוב רגע מה הם צריכים. אבל מתי נהיה שם? אתה רואה מישהו הולך לשם או מתי נהיה שם? אז אני חוזר למה שאמרתי בתחילת השיחה. כרגע, בעיקר זה מתחיל מאירופה, אבל גם חברות מארצות הברית שיש להם גישה לנתונים, מנסות להריץ מודלים שנקראים wellness, מודלים שממליצים לך איך להתנהג פיננסית, תוך כדי זה שהם מסתכלים על כל הנכסים שלך. כל מה שצריך בשביל זה, זה גישה לדאטה ומנועים חכמים. וברגע שרגולטור פותח את השיבר, כמו שעכשיו הוא פתח באירופה, אין שום סיבה לא לעשות את זה. אורי, אתם לא, אני מאמין שגם אתם, כאילו, עובדים, אמורים לעבוד ולראות את הצרכן בעולם הביטוח גם אמורים להגיע אליו. אתם רואים איזה שינוי, רואים איזה מקום שבו האינשורנס יהפוך להיות משהו יותר ידידותי לאדם ולצרכן? פחות מחפש אותו? אז כן, אז האמת היא שדווקא בחברות שהזכרתי קודם, אחד הדברים שיצא לנו לטפל בהם לא מעט לאחרונה, זה מה שנקרא 401k, ביטוח, סוג של ביטוח פנסיוני אמריקאי, ועושים עם הדבר הזה, יש שלב שנקרא WI, זה שלב של Workplace Investments, שאתה צעיר יותר, ושלב של PI, Personal Investments, זה אותו דבר, רק שאתה קצת יותר מבוגר. והדבר הזה הוא כלי עבודה, זאת אומרת, 401k זה אחד הכלים שמולם לוקחים לדוגמה הלוואות. אז הדבר הזה יש לו איזשהו לייפטיים שבמהלכו מטפלים בו בכל מיני נגיעות, פעם אחת משקיעים ופעם שנייה משנים ופעם שלישית בודקים ואולי פעם נוספת עוברים בין עבודות לפעמים וגם לוקחים הלוואות וגם אולי פודים בסופו של תהליך. אחד האתגרים בכל מה שנקרא Digital Transformation זה שבבנקאות התחום הזה של לפחות באזור שהוא Customer Facing הוא כבר מצוין, הוא לא רק מצוין, הוא כבר גם מאוד שמיש. האתרים והאפליקציות הבנקאיות הם מהטובים מסוגם. אנשים, אפליקציה אולי פחות של ביטוח, יותר של בנק, מחזיקים בהחלט על המכשיר, והמקום שבו יש להפוך את זה לידידותי יותר זה בהחלט להפוך את הכלים עצמם לכלים יותר אינטליגנטיים. השינוי שם הוא לעתים יותר קטן, כי שוב, כי הכלים הם טובים. המקום הנוסף זה באמת, שוב, חוזר למקום שבו האדם שבארגון נדרש לעזור באזורים שהם שוב רגישים או רגישים אישית, כי מדובר בכסף, מדובר בחיסכון, או לעזור במקומות שבהם הנושאים הם מסובכים. זאת אומרת, אובייקטיבית, לא רק מכיוון שהנושא נגוע בכסף, הוא סיבה שבגללה אני רוצה לתקשר עם מישהו, אלא גם העובדה שיכול להיות שהשאלה שלי היא מורכבת מכמה חתיכות של שאלה, או יותר מורכבת טכנית. אוקיי. אורנית, זה תחום נוסף שיוני הזכיר, וגם אני הזכרתי לכם, והוא נורא מעניין אותי, וגם את ההתייחסות שלך, תחום שאנחנו קוראים לו הבלוקצ'יין, וגם הקריפטו, כל העולם המטבעות. הייתי שמח לשמוע ממש מכל אחד מכם חוכמת חיים קצרה לנושא הזה. ג'יי-פי מורגן, המנכ״ל המיתולוגי שלו, אמר שזה את כל הדברים הלא יפים שאפשר עליו, ומצד שני, הבורסה בשיקגו מתחילה לנהל אופציות על הביטקוין. אז אתה יודע, הייתי שמח לשמוע איך את, וזה כנראה גם קצת סיטי חושבת,
על כל התחום הזה? אז קודם כל בלוקצ'יין זו טכנולוגיה מצוינת, אנחנו משתמשים בה כבר היום בהרבה מאוד תחומים בתוך הבנק. אנחנו מושקעים במספר לא מבוטל של חברות בתחום הזה, ומאמינים שכטכנולוגיה זו טכנולוגיה ראויה וטובה. כמטבע אנחנו מסתכלים מהצד, בינתיים לא מתעסקים איתו, ואם אנחנו מסתכלים על הצד של ICOs, אז אנחנו חושבים שהרגולטור צריך דחוף להתערב שם, כי אין מילים יפות להגיד על מה שקורה בתחום הזה כרגע. אוקיי, יוני, מה, איך אתם רואים? אתם דבר ראשון, חברת סטארט-אפ ישראלית, לאחרונה סיפרה שהולכת, שמושקע בה און סיכון, הולכת לעשות ICO, זה כולו. דיברתי עם אנשים של און סיכון, הם לא פסלו לחלוטין שהסטארט-אפ שלהם ילך ויעשה ICO. כאילו, קצת העולם הזה מתחיל להתבלבל לי, ואיך אתם רואים את זה? האם אתה, לדוגמה, היית רוצה לראות חברה שלך עושה ICO? אז תודה, אז א', אני לא פוסל, אוקיי? ואנחנו מסתכלים ועושים דברים בתחום, אוקיי? אני חושב שבתחום הזה התחיל ממהפכנים, אוקיי? שעדיין נשארו כמה, אוקיי? שבאמת דמיינו ומדמיינים איזה עולם אחר, אוקיי? אני חושב שבחלק מהדמיון הזה צריך להקשיב טוב, אני תכף אספר אנקדוטה, אוקיי? שקשורה לזה. יש היום המון ספקולנטים, נקרא לזה במילים כאלה, שאני חושב שזה מה שאורית מתכוונת כשהיא מדברת, אבל אני חושב שרגולציה סבירה זה טוב בהרבה תחומים, גם בתחום הזה. אני חושב שאנחנו נראה התערבות, מישהו דיבר פה על רוסיה ועל הבנק של רוסיה שמנפיק, אנחנו נראה התערבות של הגופים הממשלתיים בתחום הזה, וכשאני מסתכל על האנקדוטה, כשנחשוב על האינטרנט, אז האינטרנט בעצם התחיל בשנות ה-60 בתור תשתית אוניברסיטאית, שהיה לה שימושים בקהילה מאוד קטנה, של אנשים שדמיינו, אותם אוטופיסטים שדמיינו עולם אחר, ובעצם הפריצה הגדולה שלו באה בשנת 90, עם בחור שהמציא את ה-WW, את ה-World Wide Web, בכלל בסרן, זה לא היה מרק אנדריסן, מרק אנדריסן בא איזה שנתיים, שלוש אחרי זה, בארצות הברית. אז ה-WW של עולם הבלוקצ'יין עוד לא קרה, להערכתי יקרה. אני חושב שהשאלה הגדולה שיזמים צריכים לשאול אותה מעבר ל-ICO, שאני לא פוסט, זאת אומרת, יש הרבה זבל שם, אבל יש גם דברים אמיתיים, ואני חושב שצריך לחשוב טוב איך עושים רגולציה שעדיין תאפשר התפתחות, זאת אומרת, לא תהרוג את הענף הזה, וזאת אומרת, תיתן לדברים אמיתיים לקרות, ומצד שני, תקשה קצת על הנוכלים, אוקיי? יש הרבה גריד בעולם. זאת אומרת, אז אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל אני בעד רגולטורים, אוקיי? כאילו, אז... ובנימה אופטימית זאת, נסיים. אני מודה לכם מאוד.